תוצאות. מהרגע שהתחלנו לעבוד עם זה, היו תוצאות, שחקנים, במיוחד הגארדים, השחקנים שקבלים הרבה יותר החלטות, ששם אפשר לבחון את זה ברמה הרבה יותר גדולה. במיוחד הם, יחס אסיסטים לאיבודים, שהוא יחס הכי חשוב שיש לגארדים, השתפר משמעותית. לחשוב על דברים שאני בעצם חושב לפני האימון ואני עובד עליהם ופעם לא הייתי מיד מסלשות אז אותם עבודה עדיין הייתי מתרגל כמה פעמים לפני האימון ועכשיו אני חושב תוך כדי מתחדה קודם כל אני חושב שהתוכנית הרמה לי הם המון המון ביטחון עצמי מעבר לביטחון עצמי גם לדעת לווסד את המצב הגופני שלי או המצב המנטלי שלי יותר נכון ברגעים היותר קשים שאני על המגרש או ברגעים היותר קשים מחוץ למגרש. אני רואה קשר ישיר בין תוכנית רביב ליציבות שלי השנה, להתקדמות שלי, הן מבחינת המספרים והן מבחינת ההרגשה האישית. They can see influence with the whole group. I think, you know, at the beginning of the season, before we started doing it, our turnovers were a little bit higher than we wanted them to be and as we continued to do the workouts our turnovers came down program influences me by basically making me more aware of things going on out there when I'm playing the game makes my concentration level a little bit higher as I'm playing the game and improves my focus as well I can take with me I believe the breathing exercises just to kind of relax myself when I'm not as focused also the figure eight because sometimes when I come to a game I'm very pumped up or sometimes I'm you know not pumped up enough so when I change speeds during the figure eight it helps me a lot as far as to ups and downs אנשים שבאים לפני אימון, עובדים, משקיעים, ואני חושב שבהחלט זה עשה לנו טוב, אני בהחלט רואה תוצאות, וגם אם נסתכל על שחקנים יותר באופן פרטני, אז אותם אלה שבאמת עובדים, אתה רואה את החינוך, אתה רואה פחות איבודי כדור, אתה רואה יציאת שחקנים ממצבים של שפעם היה קשה להרים את עצמם ממצבים קשים, היום יודעים להרים את עצמם, יודעים להמשיך הלאה, יודעים לשים את זה מאחורה, בהחלט אנחנו רואים שיפור גדול. נהדר, כאילו, אין לי מילים, לא היה לי מילים, בגלל להגדיר את זה ברמה של טבום שקיבלתי מזה שלכים על מיליאר לפני המשחק לפני השחקנים, אני עושה את כ-20 דקות, אני הולך בצורות 8, חושב על דברים שאני צריך לעשות במשחק, דברים טובים שאני עושה ועוזרים לי במשחק, וגם לפני המשחק, במהלך המשחק, לפני לחימות בטן, שעון, זה מרגיע אותי, זה עושה אותי מפוקס, וזה You know, it definitely, I've always had a problem with concentration. And I believe, you know, the breathing and the clock methods have helped me to concentrate through tough times, through tough periods of games. You know, sometimes I come into the games a little bit too anxious. And so when I come out of the game, I sit on the sideline and breathe a little bit. I do the clock images in my head, and it's been helping me get through thus far. כמאמן זה מתבטא בכך ששחקנים יותר רגועים למשל כי כששחקן אין לו חלוקת קשב מספיק טובה הוא לא מרוכז, אתה מעמיס עליו עוד זה מתבטא בכעס, בעצבים, בלשבור את הכלים שחקנים היו הרבה יותר רגועים, הצליחו לקבל הרבה יותר מסרים ולהעביר אותם למגרש שזה אולי הדבר הכי חשוב למאמן להתעצבן ולהשיג את המחשבות שלי לכיוונים אחרים במהלך משחק אז זה גרם לי ממש, שיתק לי את זה לגמרי ופשוט אני עובר הלאה ומדלג ומבליג ושופע את הכל ומתקדם אני חושב שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לקבוצה זה גם לפעמים הוציא אותם קצת מהמסגרת הכדורסל ואנחנו עובדים על דברים שהם בחיים לא עבדו אני חושב שאף אחד באופן אישי וברור לא קבוצתי זה כמו אימון גופני רק למוח ואחרי האימון אתה יוצא עם ה... שאתה מרגיש שיש לך מוח, אתה מרגיש את הראש.
ספק תוכנית רביב היא חלק מההשתפרות שלי ומה שגרמה לי להמון שקט ולהמון בגרות בצד המנטלי. אני חושב שזה לא משהו רגיל בכדורסל הישראלי ששחקן מגיל 19 משחק ברמות האלה עם ביטחון ומציג יכולת טובה לאורך הזמן. אני חושב שבלי ספק לשיטת רביב יש חלק בלתי נפרד מזה, וזה משהו ש... כלי שיישמתי אותו שנה שעברה בגליל ואני לוקח אותו איתי למכבי, וזה משהו שאני אקח אותו להרבה שנים. הכדורסל הופך להיות הרבה יותר מהר, הרבה יותר פיזי, קבלת החלטות צריכה להיות הרבה יותר מהירה, חלוקת קשב הרבה יותר גדולה, ריכוז לאורך זמן, ואני חושב שזה איזשהו צורך שנפתח פה עכשיו, שזה הזמן לעשות את הדברים האלה גם. ברגע שאתה עושה את התרגול הזה ואתה מתרגל את הראש, את המוח, לריכוז מסוים, אז בפועל שאתה משחק במשחקים, אתה מסוגל לעשות את מה שהמאמן מבקש. אני חושב שזה באמת ההבדל בין שחקנים גדולים לבין פשוט טובים, כי היכולת לחשוב בתוך כדי המהלך זה הגדולה, וזה משהו שאפשר לעבוד עליו ולהתאמן עליו. וכמובן מה שאתם עושים זה עוזר לעניין הזה, לפתח את היכולת החשיבה הזאת.